מה דעתכם? כשבן זוג אחד רוצה יותר מהשני, אנחנו כבר קודם כל רואים איזשהו אי שוויון. אנחנו מבינים שיש אי שוויון בין שני בני הזוג, ואנחנו צריכים להביא את שני בני הזוג להגיע לאיזשהו שוויון כדי שיוכלו להמשיך משם. אבל מה הבעיה כשבדרך כלל אחד מבני הזוג רוצה יותר? הוא צריך להסתדר. אנחנו מסדרים קו עם הבן זוג השני. זאת אומרת, אם זה לא רוצה, וזה רוצה מאוד, דווקא זה שלא רוצה הוא זה שנותן את הקו. הוא זה שאומר לנו כן או לא, כי זה שרוצה הוא רוצה כל הזמן. הוא רוצה כל הזמן, הוא מוכן כל הזמן. זה שלא רוצה הוא זה שאומר לנו. מתי היום כן, מחר לא. אז אנחנו צריכים להצית את התשוקה, וזה שרוצה, שרוצה פחות, ולא לקבות את התשוקה וזה שרוצה כל הזמן. זאת אומרת, אנחנו צריכים לתת לבן זוג שרוצה יותר, בן או בת זוג, זה לא משנה כמובן, שהוא צריך להיות סבלני. אולי סיבה, אולי משהו כואב, אולי משהו הפריע, אולי משהו קורה ביניהם, שהתשוקה דואכת בין אחד מהם, אולי השגרה מפריעה באמצע החיים שלהם. אז מה קורה כשבן זוג אחד רוצה יותר מהבן זוג השני? אנחנו ננסה להביא את הבן זוג שרוצה פחות לרמה של הבן זוג שרוצה יותר. כשהבן זוג שרוצה יותר צריך להבין שצריך להיות סבלני עם הבן זוג שרוצה פחות, ולא לתת לו לגרור אותו. זאת אומרת, לא לוותר מלכתחילה ולהגיד, טוב, לא רוצה, כן רוצה. כן, לא משנה, אתה לא רוצה היום, אתה תרצה מחר. נביא אותך אליי בסבלנות ואהבה. בסופו של דבר זה להביא את שניהם דווקא לפיקים ולא לשפל. אנחנו לא רוצים להביא באמצע, אנחנו לא רוצים לוותר, אנחנו לא רוצים להגיע אוקיי, זה מה יש. אנחנו לא נתפשר. נביא את התשוקה כמה שיותר גבוה,